אז אולי אתם מכירים אנשים שמבחוץ הם נראים מצליחים, מאושרים, שלא חסר להם כלום, אבל העולם הפנימי שלהם הוא שונה לגמרי ממה שנראה בחוץ. יכול להיות שהם מתמודדים עם עצב עמוק, או אפילו דיכאון, או הערכה עצמית נמוכה, או התפרצויות של זעם שאי אפשר להסביר אותם, או בעיות חומריות, למשל בעיות של כסף, זוגיות, בריאות. מה אם אגיד לכם שהרבה מאוד מהחוויות שהאנשים סוחבים על הכתפיים שלהם בחיים נובעות ממה שנקרא רגשות כלואים מגלגולי חיים קודמים. כמאבחן אישיותי ומטפל, אני גיליתי שלא מספיק לנסות לשנות את התודעה של המטופל, את המחשבות שלהם, או אפילו לטפל בגוף. לפעמים צריך להגיע לאזורים רוחניים עמוקים ולהתחקות במסע של גלגולי נשמה כדי לגלות את האירוע שגרם צלקת שנחרטה, ושם לטפל. אז מה זה בעצם רגש כלוא? רגש כלוא הוא רגש שנוצר כתוצאה מאירוע טראומטי שהתרחש בחיים האלה או בחיים קודמים, טראומה שאדם לא הצליח להתמודד איתה בצורה מעצימה בזמן האירוע, והחוויה נשארה לא פתורה כטראומה שעוברת עם האדם מחיים לחיים, מגלגול לגלגול, עד שהוא יצליח להשתחרר מאותו רגש כלוא ולהתמודד איתו סוף סוף בצורה מעצימה וחיובית. המסע הזה אל החיים הקודמים ואל האירוע שיצר את הרגש הכלוא הוא מסע מרתק, גם בשבילי כמטפל, אבל גם בשביל המטופל. את שיטת ניקוי רגשות כלואים מגלגולי חיים קודמים אני פיתחתי על בסיס עבודה של דוקטור ברדלי נלסון. אני לקחתי את השיטה הראשונית, את הבסיסית מאוד שלו, ואני על זה פיתחתי שיטה הרבה יותר מקיפה ועוצמתית שמשתמשת בהרבה מאוד כלים כדי לזהות את הרגש הכלוא ברמה הרוחנית, הרגשית והפיזית, וגם על מנת לנקות ולפתור את הרגש הכלוא. השלב הראשון הוא השלב של הזיהוי של הרגש הכלוא. בשלב הזיהוי, שהוא שלב מתוקשר, אני מזהה מהו הרגש הכלוא מתוך רשימה של 60 רגשות אפשריים. לאחר מכן אני מזהה לפני כמה גלגולי חיים התרחש אותו אירוע טראומטי, באיזה שנה זה היה, באיזה מקום בעולם, ובאיזה איבר בגוף הרגש הזה נמצא היום. והשלב הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי האנרגיה של הרגש הכלוא, שיושב על איבר כלשהו, פוגע בתפקוד ובבריאות של אותו איבר, והמערכת של אותו איבר ששייך אליה, כמו מערכת העיכול, הנשימה, הרבייה ועוד. השלב הבא הוא שלב שבו אני מקבל את המידע של מה שהיה בדיוק אותו אירוע, שגרם לאותו טראומה שנחווה היום כרגש כלוא. בשלב השלישי, שלב הניקוי, אנחנו מנקים את הרגש הכלוא גם ברמה הפיזית של טיפול באיבר מטרה על ידי סוג'וק, שזה רפואה קוריאנית, וגם על ידי החזרה של המטופל לזמן האירוע באמצעות NLP מתקדם, ושמה באותו גלגול העבר אנחנו מתקנים את החוויה הטראומטית, אנחנו גורמים למטופל לחוות אותה שנית, אבל הפעם בצורה נכונה ומעצימה, בדרך שתסגור איזשהו מעגל ותנקה את כל המשקעים שהיו שם. עד היום טיפלתי במאות או אולי אלפים רגשות כלואים של אנשים, אבל אני רוצה לשתף אתכם באחד מאותם טיפולים. זאת הייתה אישה בגיל 40 בערך שהגיעה אליי בגלל שהיא לא יכלה להיכנס להיריון בניסויה השניים. בבדיקת הרגש הכלוא מצאתי שיש לה רגש כלוא של צער עמוק. אני שאלתי אותה אם היא מזדהה עם הרגש הזה, והיא אומרת לי שכן, שהיא כל הזמן בוכה, שהיא בוכה המון והיא מרגישה צער, היא לא יכולה להסביר לה. בדקתי מתי נוצר הרגש הכלוא ונאמר לי שזה לפני 8 גלגולי חיים, והרגש הזה יושב בכליות. והכליות, כפי שאתם יודעים, לפי הרפואה הסינית, היא מקום היא אחראית על הפריון, וזאת הייתה בדיוק הבעיה שבגללה אותה מטופלת הגיעה אליי. אני תפסתי את הידיים של המטופלת כדי לקבל את המידע, אני עוצם את העיניים, ואז האירוע מתחיל להגיע אליי כמו תמונות, כמו בסרט. ראיתי אותה כילדה קטנה יושבת על כיסא בבית חולים ליד מיטה של אביה הגוסס. ראיתי שהיא מאוד קשורה אליו. ברגע שהאבא שלה מת והילדה התחילה לבכות בכי תמרורים, זה מה שראיתי. זעקות שבר, ואז ראיתי בני משפחה נכנסים לאותו חדר ומוציאים אותה מהחדר כדי להרגיע אותה. עכשיו אני הייתי יכול לחשוב שאני סתם מדמיין, אבל בתור מדען וחוקר מוח היום באוניברסיטת תל אביב, ואני אוהב
לחקור ולהוכיח את הדברים עם עובדות. אז אני קיבלתי את העובדה שרציתי, אני פותח את העיניים, אני מספר למטופלת הזאת את מה שראיתי, ואז היא אומרת לי דבר מדהים. היא אומרת לי כזה דבר, אני לא מאמינה. ככה היא אומרת לי, זה בדיוק מה שקרה לי בחיים האלה ממש, כשהייתי בשנות ה-20 שלי, אבא שלי היה בבית חולים, אני ישבתי לידו בזמן שהוא גסס, וכשהוא מת, אני התחלתי לצעוק, לבכות, והאחים שלי נכנסו לחדר כדי להוציא אותי משם. בדיוק האירוע שאני ראיתי, בלי בכלל להכיר מראש את הרקע שלו. וזה מוכיח כמה דברים. קודם כל, שאנחנו נשמות שהולכות במסע ארוך ואינסופי, מסע שלפעמים אוספים צלקות שונות מהמסעות האלה שמתבטאות גם היום בחוויות החיים שלנו, אבל הדבר שיותר חשוב הוא שתמיד תמיד אפשר לרפא את הפצעים הישנים והקשים ביותר שיש. ולסיום אני רוצה לאחל לכם חיים שלמים, חיים של אושר, בריאות והגשמה עצמית.